כאילו את ההיגיון שבדבר. את הרציונל שבזה. את הרציונל, כדי שזה שונה לי את החוויה. הבנה משהו. עד כאן הבנו, אתה מנסה למצוא, אתה הופך את המשפט, אומר, זה עושה לי טוב אם אני אראה אותה מישהו אחר. מוצא לסיבות, ניסה להתחבר לזה. עד כאן הבנו. עכשיו, מה הסיפור? מה המשך לסיפור? שהוא חוזר לך. חוזר. נכון. היינו לא עובד לו. בגלל זה, האם די... היינו עובד לו. חלקי. אוקיי. היינו לא עובד לו, באופן מוחלט. כי גם ההיפוך שלנו נכון. אפשר להגיד, זה עובד לך חלקית, אפשר להגיד לך, זה לא עובד לך, מבחינה מוחלטת, זה לא עובד. אוקיי. עכשיו, מה אתה שואל? אתה אומר שאתה בעצם מנסה להפוך את המחשבה, והיא כל הזמן חוזרת אליך כבומרנג ההיפוך שלו. כן. אוקיי, מה אתה חושב? מה פשר העניין? מה פשר העניין? מה אתה חושב? מה אתה מסביר את זה? מה אתה מבין? למה זה קורה לדעתך? עכשיו, בוא נכון, כן, באמת הבנת שזה טוב שהיא תהיה מישהו אחר, אבל עדיין המחשבה חוזרת ואומר לך, לא, אבל זה יהיה רע אם היא תהיה מישהו אחר. איך זה יכול להיות? כי אני לא מבין באמת את המציאות איך שהיא. ואתה באמת, לא, אתה מבין את המציאות איך שהיא, אתה מבין שזה טוב, ובכל זאת, מה זאת אומרת אתה לא מבין את המציאות איך שהיא? למה עכשיו אמרת את זה? אמרת, לא מבין. כי כשאתה הסברת לי את כל החמש אופציות, זה משהו שלא ראיתי מעולם. וזה נראה לי כמו המציאות. אני מתקשיב, אתה קודם אמרת משפט, אתה אמרת, למרות שבאמת הבנתי, ותרכז טוב טוב, אתה אמרת, למרות שבאמת הבנתי, אני מלביש, למה זה טוב שתהיה מישהו אחר, בכל זאת חוזרת על המחשבה שאומרת לי, למה זה רע שתהיה מישהו אחר, נכון? נכון. עכשיו, מה שאמרת זה נכון, אבל בוא נוסיף עוד מילה. אתה רוצה להבין את הפשר העניין? בוא נוסיף עוד מילה. אתה הבנת את האמת היחסית, למה זה טוב שתהיה מישהו אחר, אבל זאת אמת יחסית. אם היית מבין באופן מוחלט שזה טוב שתהיה מישהו אחר, מוחלט. מה זה מוחלט? שאין לו היפוך. אז זה לא חוזר לך המחשבה. זה בדיוק כמו 50-50. שאמרת, זה לא כזה. יש שני צדדים למטבע. אתה ראית את הצד הזה, הלך לך. אמרת, בוא נראה את הצד השני. אבל הצד השני הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. שני צדדים. עכשיו, זה הסיפור. זאת אומרת, אתה הבנת את ההיפוך, אבל יש גם את ההיפוך שלו. עכשיו יש לזה שתי... אוקיי, עכשיו מה עושים? עכשיו מה הרענו? שכל דבר בעולם יש לנו שני היפוכים. שום דבר הוא לא מוחלט. אתה לא יכול להגיד, באופן מוחלט זה טוב שהיא תהיה מישהו אחר. באופן מוחלט? מה, אין שום סיבה הפוכה? אין גם סיבה הפוכה. זאת אומרת שהגענו למצב שבו בעצם יש לך את שני ההיפוכים, ואתה, אם אתה פה, עזרה לך מפה, אם אתה פה... לך את שני הזה. עכשיו, מה עושים עם זה? מה אתה חושב? לאיפה זה מוביל אותנו? לאותו נקודה שאמרת שצריך... קודם כל זה מצב. עכשיו, מה המצב הזה נותן? סדר. וגם משחק. אתה נותן משחק, יש את המשחק. כי עכשיו אתה גם יכול לחשוב שזה טוב ולשחרר, ואתה גם יכול לחשוב שזה רע ולהילחם. יש לך משחק. אתה גם יכול להגיד, לא, זה רע שתהיה מישהו אחר, ואז לעשות פעולות כדי למנוע את זה, ואתה גם לא נלחץ, כי אתה אומר, לא, אבל זה גם טוב ש... יש לך את שניהם, וזה נתן לך משחק. אבל מצד שני, זה גם נתן לך סבל, תמידי, כי אתה אף פעם לא יכול לנוח. יש פה משהו עוד יותר גרוע, אני אסביר אותו, אני מסביר את הפתרון. אם היית מצליח לחשוב שזה רק טוב שתהיה מישהו אחר, לא היית סובל. אבל גם אם היית מצליח לחשוב שזה רק רע שתהיה מישהו אחר, לא היית סובל. למה? כי לא היית מצפה להיפוך. זאת אומרת, אתה בראש שלך מדמיין, כאילו, עובדתית, היא יכולה להיות עם מישהו אחר. כן, עכשיו אם היית מבין שזה מוכרח שזה רע, ואין לזה פתרון, אז גמרנו. אבל בתת מודע שלך יש משהו שאומר, לא, אבל אולי אני יכול להפוך את זה לטוב, אבל אולי אני יכול להפוך את זה לטוב. כאילו, זה שאתה יכול לחשוב על הטוב, זה גורם לכך שגם תסבול מהרע, כי אם היית יכול לחשוב רק על הרע, לא היית סובל מהטוב. ולכן, עכשיו יש לנו עוד פעם שתי אופציות. אופציה אחת להגיד, אני מקבל את זה שיש שתי אופציות, אני מקבל את זה שיש שני צדדים למטבע, מקבל את זה, גם לזה יש, תראי, למטבע יש שני צדדים, זה המסקנה. ועכשיו, זה טוב שלמטבע יש שני צדדים? שלוש אופציות, טוב, רע ולא משנה. מהצד שזה טוב, וואלה, למטבע יש שני צדדים, וזה כיף, עכשיו יש לי יותר משחק, זה... אצל שלי, לא, זה רע שיש לה מטבע שני צדדים, לא רוצה את זה, עכשיו, ומצד נוסף זה לא משנה, עכשיו, מהצד שזה טוב, שכל דבר יש לך את ההיפוך שלו, אז אין בעיה, מהצד שזה לא משנה, גם אין בעיה,
מהצד שזה טוב זה אפילו טוב, מהצד שזה לא משנה זה רק לא משנה. אבל מה עושים מהצד שזה רע, שלכל דבר יש את ההיפוך שלו, או במילים אחרות? בואו עכשיו נוריד את זה לך. עוברת לך מחשבה בראש, אני לא רוצה שהיא תהיה מישהו אחר. אתה יושב, חושב, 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 מצאת מה טוב בזה שהיא תהיה מישהו אחר. אז חוזרת לך מחשבה, לא, אבל זה לא טוב שהיא תהיה מישהו אחר, מסיבות אחרות. וזה כן טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה לא טוב. אופציה אחת אומרת, אופציה אחת אומרת, מה זה משנה שהמחשבות מתהפכות? שיתהפכו. אופציה אחת. ונשאר איך שזה. שזה לא משנה. אופציה שנייה אומרת, זה טוב מאוד שהמחשבות שלי מתהפכות, כי עכשיו יש לי יצירתיות, דינמיקה, חיים, כל הסיפור. אופציה שלישית אומרת, זה רע שהמחשבות שלי מתהפכות. ואז מה עושים? בוחרים צד. לא, אבל אי אפשר, אתה לא יכול לבחור צד. ואז, איך אתה יכול לבחור צד? אתה בוחר צד, אז מה השני? אתה בוחר צד, אז מה השני? אז מה עושים? ואז הולכים למוחלט. אתה רוצה לצאת מהקונפליקט? יש מילות. המילות אומר, לך למוחלט. עכשיו עם עצמך ותגיד, אני רוצה לדעת מה האמת, באופן מוחלט. לא, זה מוחלט. האם זה טוב שתהיה מישהו אחר, או לא טוב שתהיה מישהו אחר, או לא פעם מוחלט אני רוצה. לא, זה. רוצה להגיע למסקנה של ההיפוך. שאני נתפס וזהו. זה לא הגיוני. קודם כל, למה לא הגיוני? כי זה מה שאתה אמרת. לא, לא, ואז מה יקרה? אז מה יקרה? אז אל תגיד, זה לא הגיוני, תגיד אתה אמרת, זה לא הגיוני. אתה אמרת, זה לא הגיוני. עכשיו אני אומר את ההיפוך. ואז מה יקרה? אם אתה תגיד, אני רוצה למצוא באופן מוחלט אם זה טוב או רע, אז אתה תגיע למקום שאתה לא תדע אם זה טוב או רע. אתה מבין אותי? אתה תגיע למקום של השווה. אתה בראש שלך מצליח לדמיין שזה רע. אתה בראש שלך מצליח לדמיין שזה טוב. אתה לא מצליח לדמיין שזה לא טוב ולא רע. אתה לא, אתה יכול, אתה מנסה להפוך, מה טוב לרע זה. תקשיב, הדרך להישאר, יש דרך להגיע למצב של שווה. הדרך היא המוחלט. באופן יחסי, זה גם טוב וגם רע. עכשיו, אתה יכול להגיד, זה טוב לי שזה גם טוב וגם רע, כי יש לי משחק. אתה יכול להגיד, זה לא אכפת לי שזה גם טוב וגם רע, לא אכפת לי, ואתה יכול להגיד, זה רע לי מזה שזה גם טוב וגם רע, ואני רוצה לצאת מזה. עכשיו, הטוב והרע הם יחסיים. הדרך המילוט מהטוב והרע, זה על ידי המוחלט. כי במוחלט זה לא טוב ורע. אם אתה אומר, אני לא מזדהה עם מחשבות לא מוחלטות, כל דבר שאולי הוא לא נכון, אני לא חושב אותו. כל דבר שהוא לא ב-100% נכון, לא חושב אותו, זה הביא אותך למצב שלא תוכל לחשוב על שום דבר, שלא תדע שום דבר. וזהו. מה, זה לא יתהפך לך. ואם תחזור לשכל, אז עוד פעם זה יתהפך לך. ואם זה ימאס לך, אז תברח מהשכל. העניין שמחשבות הן קפצות, אני לא מוכל. זה מה שאמרתי עכשיו, עוד פעם, מסתכל. אמרתי את זה. כשאתה בשכל, כשאתה מודע לקיומך, נלך לך לקיצון, כשאתה מודע לקיומך, מחויב שיהיו לך מחשבות מנוגדות. אין דרך מילות. כמו שאמרתי לה, האם באמת זה מציק לך שאת מפחדת שם בשלח ירות? אם כן, נמצא לך פתרון. אם לא, אז תמשיכי עם זה. תקשיב, אתה לא מסוגל לחיות עם המחשבות האלה שמציקות לך? לא מסוגל? מסוגל, כי אם לא היית מסוגל, היית מתאבד, נכון? או לא היית אוכל לפחות. לא צריך לדבר, פרנה, מה אתה אוכל? אתה כל כך רעת אוכל. עכשיו, אתה מסוגל, זאת אומרת שזה גם לא כל כך רע בעיניך, וזה אפילו גם קצת טוב. כשחותר תעסוקה...